קיבלתי מחברת קלירלי מגן מסך לאייפון 6 פלוס לסקירה. מומלץ לשים מגן מסך על המכשיר, מאחר ואנחנו מסמים אותו בכיס. בדרך כלל גם אם הזכוכית מגנה על המכשיר והיא עמידה לסריטות, תמיד יכול לקרות לנו משהו, בין אם זה נפילה, בין אם זה איזשהו מפתח שמשתפשף הרבה. מומלץ, בשביל ללכת על הצד הבטיחותי ביותר, לשים מגן מסך. זה מגן מסך מבין הדקים ביותר שיש בשוק היום. בנוסף למגן אנחנו מקבלים מטליות ניקוי, כאשר אחת היא רטובה והשנייה היא יבשה. אנחנו נתחיל לנקות את המכשיר עם המטלית הרטובה ולאחר מכן אנחנו מייבשים אותו. לשלב הראשון בעצם במקרה אצלי אנחנו נוריד את המגן מסך הקיים. אצלי התחילו להצטבר אחרי כמעט שנה ועשר שהמגן מסך היה על המכשיר, התחילו בועות אוויר להיות. אנחנו נוריד את המגן מסך בזהירות, מאחר וזו זכוכית היא יכולה להישבר, ופה רציתי לראות כמה היא גמישה עד החלק שהוא נשבר. בשלב הזה אנחנו בעצם ננקה את האצבעות עם אלכוהול, וזאת על מנת להוריד את כל השומנים הטבעיים שיש לנו על היד ועל האצבעות, ובשביל שלא נלכלך לא את המסך ולא את המגן. ולאחר מכן בעצם זה יכול לפגוע לנו באיכות של הצפייה במכשיר. אחרי שניקינו את האצבעות אנחנו נתחיל עם המטלית הרטובה, ואנחנו ננקה את המסך משאריות לכלוך שהצטברו בין המגן מסך הקודם למכשיר עצמו. לאחר שסיימנו עם הרטוב אנחנו נעבור ליבש ונייבש את המסך, ובנוסף אנחנו נוריד שאריות לכלוך שלא ירדו עם הרטוב, ננסה להוריד אותם עם היבש. אחרי שסיימנו לנקות את המגן מסך, את המסך עצמו, אנחנו נעבור לשלב ההדבקה. המגן עצמו יש לו רק צד אחד שאנחנו צריכים להוריד את המדבקה ולהניח את המגן בזהירות על המכשיר. ברגע שאנחנו נניח את המגן על המכשיר, האוויר אוטומטית יצא ואנחנו נקבל מסך מודבק בצורה הרמטית למכשיר עצמו. כאשר אם אנחנו לא מצליחים בצורה טובה להדביק, יש לנו ניסיון קצר להרים את המגן, לאחר מכן הדבק מתייבש ואנחנו לא נוכל להוריד את המגן. קחו זאת בחשבון.